כך מתפעל מהשיתוף פעולה הפורה של רמון, אז אני אקרא פה שני שירים שכתבתי על האשורים ברשותכם. אטוראי, שמוי לה אטוראי, תלני לאו נוכראי, חמל ליטה וכני, וחלי שנג מחככני, עד דוהון בסימוסה, ג'אר לגבלה נסוסה, כמה גבינה נמוסוסה דידו, אל צ'קת נסוסה לק פשטה אידו, גבי בנה, גבי מאמרי, גבי אלדוקו, אלדוקו דארי, מאמרי לה דולה דוהון אי חמסה, מאמרי לה מחזז בסה בסר בסה, נתאילו חדיקה, טרפה בסר טרפה, ואחנה תלוהון פשח בטרפה. וואו. תשים על הברך. מדהים. עכשיו, תרגום של זה, ברשותכם. בבקשה. קוראים להם אשוריים, לנו אינם נוכרים. לגזע אחד אנו מחוברים, בלשון אחד אנו מדברים. הליכותיהם מאוד נעימות, כלל לא אוהבים הם מלחמות. כמה יפים מנהגיהם, אל כלי משחית לא ישלחו ידיהם. הם רוצים להקים, הם רוצים לבנות, הם רוצים לחזור אל אותם מקומות, לבנות את מולדתם זו הקדומה, בית אחר בית, קומה אחר קומה, לנטוע גנים יפים שבעתיים, ואנו נעמוד ונמחא להם כפיים. יפה. תרגום. כל הכבוד. מילה במילה.